במשפטים רשום גם בתוך המחברת, אבל את זה לא ציינתי, משפטים למוטיבציה. שאין תחליף לעבודה קשה, ואל תיתן לאתמול יותר מדי מהיום, ואין קיצור הדרך למקומות שאליהם שווה להגיע. וזה משפטים שאני מאוד מאמינה בהם, כי רק בזכות עבודה קשה אנחנו נצליח לעשות מה שאנחנו באמת רוצים. וואו, איזה בגרות, לירז, חייבת לב.